מה הבאת אותי לפה לכל הסרטים האלה? משכנתה, בלגה, עניינים, להתחתן, להתגרש, ללכת, לבוא, לאכול, להשמין, ללכת לדיאטה, לעשות שיניים, לעשות אייל גולן, לעשות טורקיה, דיליה, יא. זיכוי הרבי, מורה ורבותיי, אתה מראה לבורא עולם, אני אוהב אותך. ובורא עולם אומר לך, תקשיב טוב, אם אתה אוהב אותי, אם אתה חבר שלי אמיתי, אני לא יעזוב אותך לעולם. אני צריך אותך. איך אלוקים צריך אותך? למה הוא צריך אותך? הוא כל יכול. ברא את העולם, ברא אנשים. אבל דבר אחד הוא לא יכול לעשות בעולם. דבר אחד, הוא מוגבל, כביכול בורא עולם, כביכול, הוא הגביל את עצמו. הוא לא יכול להחזיר אפילו יהודי אחד בתשובה. כי אם הוא יחזיר אותו בתשובה, למה הוא הביא אותו לעולם? באת לעולם לתיקון. באת לעולם בשביל להתקדם, לעבור מכשולים, להגיע לעולם האמת מלא בתורה, ביראת שמיים טהורה, במידות טובות. אז אם אלוקים מחזיר אותך בתשובה, תשאיר אותי למעלה, למה הבאת אותי לפה לכל הסרטים האלה? משכנתה, בלגן, עניינים, להתחתן, להתגרש, ללכת, לבוא, לאכול, להשמין, ללכת לדיאטה, לעשות שיניים, לעשות אייל גולן, לעשות טורקיה, דיליה, יא, כמה צריך לעבוד, תשחרר אותי, תשאיר אותי שם למעלה, יתנהג ויזיף השכינה, אתה יודע, נרגילה, טעם, תפוח, תשחרר, מה אני צריך לבוא לפה? שלחת סרטון, מישהו ראה אותו, התחיל לשמור שבת. הוא שומר שבת, הכיר בחורה שומרת שבת. התחתנו ביחד, הביאו ילדים, הם שומרים שבת. כל שבת שהם שמרו, מונה, קופץ, טק, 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 אין סוף לזכויות שיש לך. אין סוף לשרשרת הזאת שנמשכת עד סוף כל הדורות.